היי לכולם, מה שלומכם? אני נמצאת עכשיו בהרג'וקו. אצלנו יום ראשון, ויצאתי לעיר לראות מה קורה. הקורונה פה די משתוללת, אבל היפנים החליטו להשאיר את העיר פתוחה וכל העסקים פתוחים כרגיל. ראש השנה מתקרב, ממש עוד כמה ימים, ב-31/12 חגיגות, אז כל הרחוב של אומוטה סנדו, כולו עם דגלים של יפן, מתחילתו ועד למקדש, עד למיידי ג'ינג. היפנים ברחובות כרגיל. ביקשו מהאזרחים לא להסתובב יותר מדי, לא לנסוע לערים אחרות. אני לא רואה שזה כזה קורה, ואני רואה גם שאנשים כמובן עם מסכות, אף אחד פה לא מסתובב בלי מסכה, אבל יוצאים לקניות, הכל רגיל. זה היום אומוטה סנדו. אתם רואים כמה תנועה יש, כמה הם יפים ואלגנטיים על הבוקר. כולם יוצאים לקניות, לסידורים, לפגוש חברים. גם יום שבת זה היום שעושים דייטים, אז המון זוגות ביחד. קבלו הצצה קצת, תראו, כולם בוורוד עתיק כזה, תיקים על הגב, עם כל מיני בובות תלויות, מאוד מאוד יפני, מאוד מקובל. אני עכשיו פונה בדיוק, אני על הצומת שקרובה לטקשטה. באתי מתחנת הרג'וקו וירדתי לכיוון מייג'י, ואני פונה פה שמאלה והולכת לכיוון הטקשטה סטריט. אני די מופתעת לראות שיש המון תנועה בכביש, המון תנועה ברחוב. תראו את הבחורה הכי לבושה כמו לוליטה. כולם צבעוניים, יפים. מה שכיף בהרג'וקו שאנשים אוהבים לבוא ולהתלבש. תראו איזה אוטו יש פה. מעניין מאוד. אז נכנסתי לטקשטה. כל הקרפים, כל הממתקים, מלא צעירים. סוף שבוע רגיל כמו כל סוף שבוע. בתי ספר כבר בחופש, הם יצאו כבר לקריסמס וקיישן, אז האימהות לוקחות את כל הבנות הצעירות לרחוב וקונים פה בגדים. זול פה מאוד, זה הרחוב הכי זול לצעירות. אפשר לקנות פה כל מיני שטויות, אז רואים הרבה ילדות עם האימהות שלהן, המון סטודנטים. זה רחוב תמיד מומלץ לבוא לבקר פה, תמיד כיף פה, תמיד יש אקשן בטקשטה. עכשיו חציתי את הכביש לכיוון הקט סטריט, לכיוון אומוטה סנדו. פה זה יותר חנויות כאלה של הרבה דברי ספורט, מותגים עם פרימיום, עם כאילו ספיישל אדישן הם קוראים לזה. אז מי שאוהב ככה דברים מאוד מאוד מיוחדים מגיע לרחובות האלה. זה לא כמו הטקשטה, יותר יקר פה, יותר מיוחד פה, אנשים יותר כאלה צבעוניים, אופנתיים. תראו איזה יופי, איך הוא לבוש יפה. את התיק שלו. יש פה גם חנויות יד שנייה מאוד שוות. אז זה ממש מול הטקשטה. כשמסיימים את הטקשטה יש ניו בלנס ממול, חוצים את הכביש ונכנסים לסמטה הזאת, שהיא חלק מהקט סטריט. רואים את הפלטפורמות, רואים כאילו את הצעירים איך הם לבושים. פה זה קהל קצת שונה מהטקשטה. פה יחסית התנועה לא כזאת הומה, אבל יש אנשים. יש
פה גם מסעדות, בתי קפה. נחמד פה לאללה. הרחוב הזה, ממשיכים עד הסוף, נכנסים לאומוטה סנדו בעצם. אז הנה אני על אומוטה סנדו, יצאתי ברלף לורן, ואני רואה מולי את אומוטה סנדו הילס. פה זה כבר בכלל קהל אחר, קהל בוגר יותר. ואני כאילו הולכת לכיוון האויאמה, לכיוון האפל סטור, ומפה יש את גינזה ליין, שזאת רכבת שאפשר להגיע איתה כמעט לכל מקום בעיר. חובה לטייל באומוטה סנדו, זה הרחוב הכי מגניב, הכי שיקי והכי יפה שיש לנו בטוקיו. יש לנו גם בגינזה כמובן רחוב יפה, אבל הרג'וקו נחשב וגם כן לאזור מאוד אלגנטי. אתם רואים שהשלכת כבר נגמרה, רואים את כל הדגלים, כל הרחוב. אז השנה זה שנת השור לפי ה-12 שנים של הסינים. אז קיבלתם הצצה קטנה ממה שקורה בטוקיו השבוע. אני מקווה שאצלכם הכל בסדר, שיהיה לכם שבוע מהמם, להתראות.